שייקה, שבוע ימים התארגנות לאלעד, אין לי זמן עכשיו לשמוח, אתה בא, צומח לי. לפני אלעד, יש לי משהו חשוב להגיד, אנחנו ארגון 11 הנסיכים היום, אם שמתם לב בכניסה, חילק סלוגן של אוהדים לוקחים אחריות יחד עם עץ ריח לכל זה. מאיך זה? חשוב לנו מאוד להעביר בעצם שמה שהיה שבוע שעבר, מי עשה, מי לא עשה, זה לא מעניין, שורה תחתונה קיבלנו עונש. היום חילקנו מדבקות של אוהדים לוקחים אחריות, אנחנו מצפים באמת מכל אחד ואחד להסתכל קצת סביב, להתנהג כמו שצריך להתנהג בצורה ספורטיבית, ואנחנו מקווים מאוד שהמדבקות והעץ ריח מתנה שהענקנו כן יעשה את שלהם. בנוסף לזה יש לנו משחק שבוע הבא באילת. הגעתם. אם אתם זוכרים שכמה הקבוצה אנחנו נשבענו, בעצם התחייבנו שהקבוצה שלנו לא תצעד לבד, גם אם הסיכויים שלנו לעלות הם לא גבוהים, לא להגיע לפלי אוף, כן להגיע לפלי אוף, לא מגיע לנו, כן מגיע לנו. שבוע הבא אנחנו צריכים להגיע לאילת, בכל מקרה. איך מגיעים? אפשר לדבר כל השבוע, אפשר לארגן הסעות, מי שבאמת יש לו איזשהו רעיון שיעלה לאתר. אני אשמח לשמוע, אני בכל אופן מתחייב, נכון להיום, אני מתחייב להגיע לאילת יחד עם החברים הקרובים. אני מקווה מאוד שיגיעו כמה שיותר אוהדים, שיהיה לנו שבת שלום ו... יאללה, לשמוח. יאללה, לשמוח. שבת שלום.